המילה קונסטלציה, המשמעות שלה היא סדר הכוכבים בשמיים, ואת יודעת, מהפרספקטיבה שלנו בכדור הארץ, כשאנחנו מסתכלים על השמיים, הכוכבים נעים שוב ושוב בסייקלים, שאורכם משתנה, אבל הם נעים באותו סדר. אנחנו בקונסטלציה מחפשים מה ישתבש במערכת הכוכבים של המשפחה שלי, של המערכת שלתוכה גדלתי. היי לכם וברוכים הבאים לפותחת תודה. טוב שבאתם, זה המקום שבו תוכלו לקבל ידע, כלים ופרספקטיבה חדשה מעולמות שונים, שאנחנו פוגשים בחיים שלנו בתור אנשים שהולכים בדרך של צמיחה אישית ורוחנית. אני ניצן אלפסי, אני מלווה אנשים בתהליכי התפתחות, שינוי וגדילה אישית ורוחנית בחיבור שלהם על עצמם, בעזרת כלים מעולמות, התמודע, הרוחניות והתודעה הגבוהה. משאלת הלב שלי בפודקאסט הזה היא להנגיש לכם נושאים עמוקים ומורכבים בצורה פשוטה, שתאפשר לכם ליצור צעד נוסף לעומק של עצמכם. אתם מוכנים? בואו נתחיל. אז בפרק שלנו היום אני זוכה לארח את נוגה מיבר, שהיא מייסדת בית הספר עוגן ללימודי קונסטלציה מבוססת התמקדות. היא מנחה בינלאומית ומרצה באוניברסיטת חיפה, מורה מסמיכה להתמקדות וקונסטלציה משפחתית, והיא באה לדבר איתנו היום רגע על העומק הזה שנמצא בתוך קונסטלציה. אני אגיד שאני נחשפתי לשיטה הזאת ממש לאחרונה, גם כחלק מכזה הסדרה אני אחרת שלטה בנטפליקס, וממש רטטה לי משהו בלב, וגם יצא לי לפגוש את נוגה כחלק מהלימודים שלי בהנחיית קבוצות, והרגשתי שיש בדבר הזה המון עומק שלא מספיק אנשים מכירים, ויש בו פוטנציאל ריפוי מאוד מאוד גבוה, ואנחנו כאן היום רגע כדי להבין מה זה בכלל קונסטלציה, איך היא משפיעה עלינו, מה זה כל הנאמנויות והסדר המשפחתי שמנהל אותנו בלי שנשים לב, איך הוא משפיע על החיים שלנו, ואיך אפשר להביא ריפוי למקום הזה, גם ברמה האישית וגם ברמה הקולקטיבית. אז היי נוגה. היי, בוקר טוב. מה נשמע? מצוין, תודה. תודה על הזכות להיות פה. איזה כיף. אז אולי רגע נתחיל ממה זה בכלל קונסטלציה, מה זה המילה הזאת, מה זה אומר שהיא משפחתית, והאם יש גם קונסטלציה לא משפחתית, ואיך בעצם הריפוי הזה עובד בשדה האישי והקולקטיבי. טוב, שאלת הרבה שאלות גדולות, אבל נתחיל לאט לאט. אז קודם כל אני אגיד שאני עושה איזה חיה מיוחדת כזאת, שהיא שילוב של הקונסטלציה עם התמקדות, שהתמקדות היא הבסיס ל-SE, היא מתמקדת בעבודה סומטית, עבודה עם תחושות הגוף, ודיאלוג עם תחושות הגוף, וזה הופך את הקונסטלציה להיות הרבה יותר עמוקה. אז זה שילוב של שתי שיטות בעצם מה שאני עושה, קונסטלציה מבוססת התמקדות, וקונסטלציה משפחתית זה ענף אחד, יש גם קונסטלציה ארגונית, ומשתמשים בקונסטלציה גם בשביל לעבוד עם יצירתיות, ועם לא רק בעניינים של ריפוי באישי, אלא גם בארגונים וגם בקולקטיבי, כן? למשל, אני אתן דוגמה, רק בשביל שזה יהיה אולי יותר ברור, הרבה שנים הייתי עושה טקסים גדולים בפסטיבלים, טקסי ריפוי, טקסי סליחה בין המינים, בין גברים לנשים. אז הריפוי הוא ריפוי גם קולקטיבי, כמובן שהוא נוגע באישי שלנו, אבל זה לאו דווקא משפחתי קלאסי. אז יש כל מיני סוגים של עבודה קונסטלטיבית, זאת עבודת גשטלט, אנחנו עובדים עם ייצוגים, כשהמטרה היא לזהות העברה בין דורית. העברה בין דורית זה דברים שכביכול קיבלנו בירושה, והם כל כך טבועים בזיכרונות שיושבים בגוף שלנו, כי הגענו ככה לעולם, אנחנו לא מכירים מצב אחר, שנורא קשה לנו לזהות שמשם זה בא. אז זה טריקי, והעבודה הזאת פורמת המון משקעים ותקיעויות שכביכול אין להם, לא הצלחנו לפתור אותם, לפעמים אפילו בשנות טיפול, ולפעמים הקסם הזה בקונסטלציה, שבסשן אחד אפשר לפרום איזה משהו, לראות מה ישתבש בסדר, מה ישתבש בסדר המשפחתי, כי אני כילדה בתוך המערכת המשפחתית שלי, לקחתי תפקיד, הזדהיתי עם משהו, ומתוך זה, אני נאמנה לתפקיד הזה כל החיים, גם כשהוא לא משרת את המימוש האישי שלי, או את ה-well-being שלי כאדם, כפרט. אז יש הבדל בין פרספקטיבה שהיא מערכתית, קונסטלציה משפחתית
שייכת לתפיסה מערכתית, היא רואה את האדם בהקשר של המערכת שאליה שייך, וזה הקשר אחר מאוד מעניין. שאת אומרת נאמנויות, אז כאילו דיברת על נאמן למישהו במשפחה, זה לא רק למשפחה הגרעינית שאיתה גדלתי, כאילו אני מבינה שזה גם משהו, דיברת על העברה בין דורית, כמה דורות אחורה, למשל, מוצאים בתוך קונסטלציה, אם יש לזה איזשהו, אם יש לזה כאילו משהו מוגדר, או שזה כזה ממש ממש מופשט. כמה דורות? כמה שיש. כמה שיש. כן, אני מכירה קונסטלציות שהלכו לסיפורי התנ"ך. וואו. בעצם אפשר להסתכל על סיפורי התנ"ך, או כל סיפורים של כל ארכיטיפ תרבותי, כל מיתוס שיש לנו, אנחנו בעצם גדלנו עליו והוא משפיע עלינו, ואנחנו מתייחסים אליו בתוכנו, יש לנו איזושהי תגובה או של התנגדות או של הזדהות, ומתוך זה אפשר ללכת לארכיטיפים האלו ולהבין יותר על עצמנו. זה הרבה מה שאמרתי עכשיו. כן. אבל למשל, הסיפור של יעקב ועשיו, של יצחק וישמעאל, הם סיפורים שבהקשר של מה שאנחנו חווים היום, אנחנו לא נדבר באמת פוליטיקה, אבל אפשר להסתכל על זה, על הסיפור הזה של גנבת הבכורה, מי היה פה קודם? אני הייתי הראשון. כאילו להסתכל על מה שאנחנו מתעסקים בו, גם אם אנחנו לא מתעסקים בפוליטיקה, גם אם אנחנו לא רואים חדשות, אבל במרחב שאנחנו חיים בו, הקונפליקט הזה, הקרע המשפחתי הזה עדיין חי. זה מדהים לראות את ההקשר של זה פותח מאוד את התודעה. כן, זה חזק. הכמיהה האנושית היא לרפא את העבר. וזה מפעיל אותנו הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו יכולים לדמיין. עד שנכנסים לסשן קונסטלציה. אז תכף נדבר על מה קורה בעצם בסשן קונסטלציה, אבל לפני זה גם סקרן אותי, כי דיברת על המקום הזה של, שזה משהו שאנחנו מגיעים איתו, לפעמים אנחנו מרגישים שהוא שלנו, אז מה בין אישיות לבין מטען בין דורי? איך אני בעצם יכולה לדעת אם יש משהו שאני הולכת איתו כי הוא קשור לנאמנות הבין דורית הזאת, או איפה את רואה את הגבול, אם קיים בכלל עובר בין משהו שהוא אישיותי שלי, מה שהגעתי איתו כי הוא שלי בזה, או ששום דבר הוא בעצם לא שלנו, ואנחנו רק התגלגלות של כל המטענים הבין דוריים שלנו. כן, את יודעת, יש לי 2 תארים בסוציולוגיה, אז כשלמדתי סוציולוגיה, אחד הדיונים המרתקים זה מה שייך לסביבה ומה שייך לביולוגיה. ממה באנו גנטית ומה התפתח בנו בעקבות התנאים שלתוכם גדלנו. אז אני חושבת שזה גם וגם. אני חושבת שקשה לדעת מה שייך למה. בסופו של דבר, התפיסה הקונסטלטיבית היא שמה אם אנחנו נפתח שדה ונעשה סשן, מה שיעלה בו, יעלה מתוך התודעה שלנו. או זה נורא קשה להסביר מה קורה בסשן, אבל אני אנסה. בסשן קבוצתי, שזה הקלאסי, אנחנו מבקשים מקבוצת אנשים להגיע, ואנחנו עובדים בצורה גשטלטית, קצת כמו בפסיכודרמה. מה זה אומר גשטלטית? המילה שהשתמש בה גשטלטית? גשטלט. גשטלט, משמעות המילה גשטלט, בגרמנית זה תבנית, וזה כל עבודת הייצוגים. בין אם נשים כרית, ונגיד לך, הכרית הזו זה הלב שלך, והכרית הזו זה המיינד שלך, או הכרית הזו זה את, והכרית הזו זה בן זוגך. כל אלו הן צורות של תבנית, שלתוכם אפשר להיכנס ולהרגיש, ובעצם to embody, כן? להרגיש בגוף ולבטא דרך הגוף את החוויה מהפרספקטיבה הזאת, מהתבנית הזאת. המציאות תראה אחרת, אני מניחה, אם את מרגישה את עצמך או אם את מרגישה את בן זוגך. אז אנחנו עובדים עם זה. בעצם מי שייסד את השיטה הזאת, ברט הלינגר, הוא חי עם שבטי הזולו במשך 16 שנה. וואו. והוא השתתף וצפה בטקסים השמאנים שלהם, ואז חזר לגרמניה, ולמד פסיכודרמה. אז יש יסודות שמאנים לקונסטלציה, ויסודות תרפיים של פסיכודרמה. אז כשאנחנו מזמנים קבוצת אנשים, ואנחנו מבקשים מהם לייצג, האנשים האלו לא בהכרח מכירים את המונחה או המונחה. ובכל זאת, פעם אחר פעם,
הם מרגישים בגוף שלהם ומבטאים דמויות מהמרחב של המונחה. ואנשים, זה חוזר על עצמו שהם אומרים, איך הוא יודע להגיד משפטים, זה משפטים של אבא שלי, איך הוא ידע להגיד אותם? או פתאום האדם שמייצג מרגיש שעולה לו בכלל איזה סיפור אישי שלו, הוא בכלל בתוך הסרט שלו, כי הוא פגש את היחסים שלו עם בת הזוג שלו, והוא חושב שעכשיו הוא אולי חוטא לסשן הזה בזה שהוא לא משרת, הוא בכלל בתוך העניין שלו, אבל זה הכי תומך בשדה הקונסטלטיבי, ככל שאנחנו מעורבים רגשית, ובעצם כשאני מעורבת רגשית, אני מאפשרת למשהו מהמטען הרגשי להתבטא ולהתפרק. הרבה דברים שלפעמים לא יכולים לקרות במציאות. בין אם אנחנו מדברים עם הורים שהם כבר לא איתנו, או בין אם אי אפשר לעשות שלום במציאות, אז אפשר. המילה קונסטלציה, המשמעות שלה היא סדר הכוכבים בשמיים, ואת יודעת, מהפרספקטיבה שלנו בכדור הארץ, כשאנחנו מסתכלים על השמיים, הכוכבים נעים שוב ושוב בסייקלים, שאורכם משתנה, אבל הם נעים באותו סדר. אנחנו בקונסטלציה מחפשים מה ישתבש במערכת הכוכבים של המשפחה שלי, של המערכת שלתוכה גדלתי. אולי של העם שלי, אולי של הג'נדר שלי. משהו ישתבש שם. לפעמים החלפנו סדר, ואנחנו מזהים לפי מה שהנציגים חווים ומרגישים בגוף שלהם, משהו שקרה לי. ואנחנו מייצרים באופן טקסי חוויה של סדר מתוקן או בריא או מחודש. ואז הדמויות המופנמות או המערכת המופנמת שבתוכי, בזיכרונות הגוף שלי, יכולה להיות מערכת בריאה, תומכת, מזינה, ממשאבת. בואי ניתן קצת דוגמאות למה זה יכול להיות שיבושים, למשל. למשל, ילדים הוריים. ילדים הוריים הם ילדים שמרגישים שהם ההורה, וההורה שלהם הוא ילד. הם בעצם לוקחים אחריות על ההורה שלהם, הם לא סומכים עליו, הם לא יכולים להישען עליו, לפעמים הם דואגים לו מאוד, או רוצים לשנות אותו. זה הכל אלמנטים של ילד הורי. וילד הורי זה שיבוש של הסדר, כי הילד מרגיש יותר בוגר מההורה. בא לי לשאול כל מי שמקשיב לנו, כמה אנשים מרגישים שהילד שלהם ההורה שלהם לא בוגר, או לא מספיק היה הורה, כדי שהם יכלו להרפות ולהיות ילדים עד הסוף. אז שיבוש כזה למשל, יש לו השלכות על כמה שאני אוכל להתמסר בתוך קשר זוגי למשל. זה משפיע עלינו. זה כל כך טבוע בנו מילדות, קשה לנו נורא לזהות שזאת הסיבה. וגם אנחנו מאוד שבויים תרבותית בתפיסה פסיכולוגית. דברים שקרו לי בילדות, טראומות שיש לי, שחוויתי בחיים, הם אלו שהשפיעו על הדפוסים שלי בהווה. אנחנו לא כל כך חושבים קונסטלטיבית על השושלת שלנו בהקשר הזה. איך זה מתבטא למשל ילד הורי בשושלת, במה שאנחנו סוחבים? למשל, ילד הורי יכול להיות כתוצאה, אני אספר אולי סיפור אישי שלי, זה יהיה הכי מעניין. מעדיפה לספר סיפור אישי, לאו דווקא על ילד הורי, פשוט כי זה חי בי, כי חזרתי אתמול מחול. היה לי חרדת אריזה לפני יציאות מהבית ונסיעות, לא רק לחול, ממש חרדת אריזה. אולי שכחתי לשים משהו, קשה פתאום לבחור, אם אני אצטרך משהו ולא יהיה לי, דברים שהם ממש מרגישים לא קשורים לאישיות שלי. אני לא דואגת לגבי דברים כאלו בדרך כלל, אבל דווקא לגבי אריזה, נוצר אצלי סטרס ברמה שיכולתי כאילו להתחיל לארוז 4 ימים קודם, ולעשות את זה בשלבים, ולהיות עייפה מזה, וכל מיני תופעות כאלו, ואז עשיתי על זה קונסטלציה, ביקשתי שיעשו לי קונסטלציה, ועלה שם שסבתא שלי, אמא שלי, כשהיא עלתה לארץ, בגיל 18 או אולי שנות ה-20 הצעירות, סביב שנות ה-20 שלה, היא בעצם לא ידעה שהיא לא תפגוש יותר אף אחד
היא הייתה אחת מ10 אחים, והיא לא פגשה יותר אף אחד מהם, ולא את ההורים שלה, הם נשארו באירופה, ואז התחילה מלחמת העולם השנייה, והם כמובן לא שרדו שם, ואני חושבת שכשיכולתי לראות את מי שייצגה את סבתא שלי, חובה את הדבר הזה, שהיא הולכת ולא יודעת שלא יהיה לה אף פעם לאן לחזור יותר, גם אם הייתי מבינה את זה לוגית, זה לא היה יכול לשחרר אותי מהדבר הזה. משהו אחרי הסשן הזה השתנה לחלוטין. למה לדעתך? כי מה קורה? עצם זה שאת רואה את זה מול העיניים, את חווה את זה בגוף, מה בעצם יעשה? זה לא שלי. החוויה היא שכשאני אורזת, אני בחרדה, על כאילו אין לה סיבה. כשיכולתי לראות את החוויה של סבתא שלי, שלא קיבלה עיבוד, בגלל שהיא הייתה שייכת לדור, שהם לא דיברו על הדברים ולא ראו את החשיבות, ולעשות איזשהו תהליך של סגירה עם דברים, או לבטא עצב ואבל, שיכולתי לראות שזה שלה, משהו ירד ממני. כמו החזרתי את זה למקום שממנו זה בא, בעבר, אבל זה לא בעבר שלי. כאילו כדי לא לנתק את השרשרת הבין-דורית, הרגשית, משהו בי בחר להזדהות עם הסבתא הזאת, כדי להרגיש קשורה אליה. כי כשאנחנו מנותקים מחלקים בתוכנו, אנחנו לא לגמרי יכולים להיות כל כולנו בתוך מרחב אינטימי רגשי. ומשפחה זה מרחב אינטימי רגשי. אז כדי להיות כאילו שייכת אל הסיסטם, אנחנו בוחרים. זה לא, את יודעת, נורא קל להרגיש קורבן של זה, אבל האמת שהתפיסה של קונסטלציה, אני כל כך אוהבת את זה, היא אומרת, אנחנו בוחרים תפקיד בתוך המערכת המשפחתית, כדי להציל אותה במרכאות, או כדי להחזיק אותה, שהיא לא תתפרק. ככה אנחנו מרגישים שייכים ומחוברים, ככה אנחנו מרגישים בעלי ערך, וככה אנחנו מתחברים מתוך תחושת השייכות הזאת, השותפות הזאת על המערכת שלנו. קשה להתחבר למשהו שנושא טראומות. אז אנחנו צריכים לעשות איזושהי אדפטציה כזאת, עד שאנחנו עושים איזשהו תהליך של מודעות, ואנחנו יכולים שהשייכות שלנו תהיה רק על בסיס זה שהיא סבתא שלי ואני הנכדה שלה. לא צריך את החוליה המקשרת הזאת של להשתתף בטראומה שלה. אמרתי פה משהו, כן, אמרתי משהו גדול. תחשבי כמה דברים יש כאלו שאנחנו בכלל לא מסתכלים עליהם. אנחנו נורא מסתכלים על החיים שלנו. כשאנחנו מסתכלים על המערכת הרגשית של הסיסטם, של המשפחה, של המערכת, התודעה שלנו מתרחבת מעבר לעצמנו. בעצם אנחנו מבינים שאנחנו מושפעים מזיכרונות קולקטיביים של המערכת. הראשון שדיבר על זיכרונות קולקטיביים היה יונג. אנחנו נולדים לתוך מערכת, ואנחנו מרגישים דברים שהם לאו דווקא שלנו. לאורך 23 שנות הקליניקה שלי, פגשתי המון נשים שמרגישות שהם קרה להם משהו, שהייתה איזושהי פגיעה מינית, שהן מגיבות כמו נפגעות תקיפה מינית, אבל לא קרה שום דבר בנסיבות החיים שלהן. וממש טיווחתי את זה, שיכול להיות גם שזה קרה להם משהו והם לא מודעות אליו, זה תמיד אופציה. אבל גם יש את האופציה שאנחנו פחות חושבים עליה, שזה קשור לשייכות שלנו, לג'נדר שלנו, והג'נדר שלנו הוא פצוע. אגב, כל הג'נדרים נושאים פצעים, לא רק הג'נדר הנקבי. אבל מתוך זה שאני מזוהה עם להיות אישה, אני גם נושאת זיכרונות של הקולקטיבי של זה, איך זה משפיע עליי, זה נורא מסקרן. וואו, יש לי כל כך הרבה מה להגיד, גם כי אני מאוד מאוד מתחברת, ספציפית גם לשתי הדוגמאות האלה שנתת, גם כשדיברת על האריזה הזאת, כאילו, לא יודעת אם ראית, עלו לי ממש מאוד בעיניים, כאילו כמו ראיתי מעין כזה פלשבק שלי אורזת, זה גם מרגיש כזה כמו תקופת מלחמה, ובורחת מאיפשהו, וזה נורא נורא מפעיל אותי, גם גרנו בבסיס צבאי לפני שעברנו לכאן, והיו לא מעט פעמים שכאילו פתאום באמצע הלילה או זה, בטח בתקופה הזאת של המלחמה,
צריכה להרוס את הדברים שלך, את התינוק שלך ולברוח, כאילו, אז אני חושבת שגם כאילו יצא לי לחוות את השחזורים האלה בלייב בחיים האלה, וגם עכשיו שדיברת על הפן המיני, אני גם לא זוכרת, אבל גם יש לי מעין ידיעה כזאת, יש לי ממש לפעמים תגובות, שאני אומרת, יוב, זה כאילו המערכת שלי ממש זוכרת את זה, וזה מעניין, כי אני תמיד, הנטייה שלי זה לקשר את זה לגלגולים, אני מאוד מאמינה כאילו בחיים קודמים, ובזה שהגוף שלנו, יותר נכון נשמה שלנו מביאה את הדברים שאנחנו זוכרים אותם גם ברמה הגופנית, וזה מעניין אותי, איך את רואה את זה, כאילו, מה הקשר בין העברה בין דורית לבין גלגולים, האם בעינייך זה אותו דבר, ואיך הדברים האלה מתכתבים? אז אני עובדת עם מי שבא אליי בשפה שלו. זה פחות משנה לי אם הוא בא עם סיפור, מה שעולה מהשדה. הוא יכול להיות סיפור משפחתי, הוא יכול להיות סיפור גלגולי, אנחנו עובדים עם הסיפור הארכיטיפי שצף מתוך התודעה. אני יכולה לעבוד עם כל דבר, זה פחות משנה לי, אפילו אפשר לעבוד עם חלומות. חלום שחלמת והוא ככה, יש חלום, את מכירה את זה שיש חלומות משמעותיים, ואת לא בדיוק, ברור לך שהוא נורא משמעותי, אבל את מרגישה שאת לא מבינה את כולו, אז אפשר לעבוד עם חלומות, לתת לאנשים לייצג חלקים מהחלום, ולהתחיל לחקור את השדה הזה, מה הוא מחזיק. זה פחות משנה אפילו, אני אגיד איזה אמירה אולי רדיקלית כזאת, לי באופן אישי זה פחות, אני לא מתעסקת בי אם זה קרה או לא. אם זה צף מהתודעה שלך, וזאת השפה שלך, יש לזה משמעות עבורך, את חיה את הדבר הזה. זה מה שמעניין שם. ובהקשר למה שאמרתי קודם, על המקום, על התפקיד שאנחנו לוקחים בתוך מערכת משפחתית, חשוב לי להגיד עוד משהו. כשיש טראומה, יש לנו נטייה לשחזר אותה. זה לא הגיוני, זה לא יעיל. למערכת האנרגטית שלנו אין סיבה להשקיע כל כך הרבה אנרגיה בלשחזר את הטראומה. והסיבה שאנחנו בכל זאת עושים את זה, ועושים את זה ממש טוב אגב, וממש משחזרים טראומות היטב, אני חושבת שהשביעי לאוקטובר הוא אחת ההוכחות החזקות בזמן הזה, לעניין הזה, זה שכשיש טראומה של תקיפה למשל, נוצר בתוכנו פיצול בין החלק הקורבני לבין החלק התוקפני. כי בתוכנו קיימים כל הפוטנציאלים. אם אני באופן אישי, אני נפגעת תקיפה מינית, ועשיתי עם זה הרבה עבודה כל חיי, ושמתי לב, וגם יש המון תיאוריה על זה, שיש חלק בי שרוצה להזדהות עם התוקף. כי אם אני אצליח להבין מה זה היה החוויה של התוקף, איך קרה הדבר הזה, אז משהו במעגל הטראומה שלי יוכל להיות שלם, יוכל להירפא. אז מצאתי את עצמי גם במהלך החיים משחזרת מערכות יחסים, שבהם אני גם מזדהה עם הקורבן, אבל גם חלקים שאני מזדהה עם התוקף. והמודעות לזה, אני רוצה להאמין שהיום אני במקום שאני יותר יכולה לקיים קשר שהוא פחות נכנס למקומות האלו, כי באמת עשיתי שם עבודת חפירה והרבה תרפיה במקום הזה. אבל אם נסתכל על הרמה הקולקטיבית, אנחנו עם שעבר פרעות ושואה והגירה ועקירה ממקום למקום, וכמו אפשר לומר שגורשנו מהרבה מקומות. והנה אנחנו מוצאים את עצמנו במקום ההופכי. אני לא מדברת פוליטיקה, אני מדברת רק תיאור, תצפית, עובדות. זה נורא מעניין. כאילו מעניין להסתכל על הבחירה הקולקטיבית שלנו להיכנס למקום הזה. עכשיו, בראייה תרפית של שחזור זה מאוד הגיוני. כדי להשלים את מעגל הטראומה הקולקטיבי שלנו, כמעט לא תהיה לנו ברירה, אלא להיכנס, להזדהות גם עם החלק המגרש, או התוקף, או הרודף. וזה מדהים, כי ברגע שאנחנו יכולים למצוא את הפרספקטיבה הזאת, אנחנו יכולים לראות את השלם שלפני שנוצר הפיצול בין הקורבן לתוקף. ושם נמצא הריפוי. אמרת שאנחנו לא חייבים לשחזר את זה, אז מה האפשרות הנוספת שלנו? לראות, לקחת אחריות. לקחת אחריות על זה שיש לנו צורך להזדהות עם התוקף, להיות בחמלה
כלפי החלקים האלו. אם אני במודעות ואני רואה את זה בתוך עצמי, אני לאו דווקא חייבת לפעול מתוך זה. כל מקום שאני ערה אליו בתוכי, אני בהתבוננות ולא בהזדהות, אני יכולה לבחור איך אני פועלת בעולם. את יודעת, לכולנו לפעמים בא להרביץ למישהו שמרגיז אותנו, אנחנו לאו דווקא נעשה את זה. זה בדיוק ההבדל. ויש שם איזה מידה של אחריות. החלק הקורבני הוא חלק שיש בו חוסר אונים, חוסר מסוגלות, והרבה פעמים הוא לוקח אותנו לחוויה ילדית חסרת אונים. כולנו חווינו איזשהו חוסר אונים בתור ילדים צעירים, תינוקות. ואז שם התודעה שלנו הבוגרת פחות ערה. לגייס את התודעה הבוגרת, להתבונן בחלקים הילדיים ולהרסל אותם, ולחמול ולהיות אמפתיים, אבל להחזיק אותם, שהבוגר הפנימי יחזיק את הילד הפנימי או הילדה הפנימית, במקום שנצטרך לעשות את הדינמיקה הזאת של להזדהות עם החלקים הפצועים ולהיות מול העולם במקומות האלו. איך הקונסטלציה יכולה לעזור בריפוי טראומות וסגירת מעגלים כאלה? אז אני מרגישה טוב, אני לא אובייקטיבית, אבל אני ממש מרגישה שזה ריפוי של הזמנים האלה. יש משהו בקונסטלציה שכשאתה חווה את השדה, אתה רואה את התמונה השלמה, אתה חווה את עצמך מושפע מהשייכות למערכת שאליה אתה שייך, ואפשר לקחת אחריות על עם מה אני מזדהה. אני יכולה להזדהות עם חלק מרפא, חומל, אני יכולה להזדהות עם חלק פצוע שפשוט פועל מתוך זעם, או קנאה, או תסכול, או חוסר אונים, כל מיני חלקים כאלו. האפשרות בעצם להרחיב את התודעה, ממקום שאני עומדת מול התסכול שלי, העצב שלי, הבעיה שלי, המקום הבלתי פתיר שלי, הדפוס שחוזר על עצמו, אנחנו עושים כמו במצלמה, כמו זום אאוט, לראות מאיפה זה נוצר, כמו הסיפור עליי ועל סבתא שלי, עם האריזה של לצאת מהבית. אז כשאני רואה בפריפריה את סבתא שלי עם הסיפור שלה, התודעה שלי מתרחבת, אני רואה את עצמי כחלק ממרחב שנולדתי לתוכו. זה עושה נשימה, תראי, אפילו אינטואיטיבית, אני ואת שתינו נשמנו עכשיו. כי לראות את התמונה הגדולה זה משחרר אותי להבין שלקחתי תפקיד, וברגע שאני ערה לבחירה, אני יכולה גם לבחור משהו אחר, אני כבר לא על האוטומטים שלי. דיברת הרבה על המילה שדה, ועל זה שבסוף אנשים כמו יודעים מה לייצג. בא לי שמי שלא חווה, או זה נשמע לו קצת מושגים אמורפיים, שרגע נדבר על איך זה עובד, כי אני חושבת שזה אחד הדברים הכי מרתקים שיש לי. יצא להשתתף גם בסשן כזה, יצא לי גם פעם אחת לצפות מהצד, שהעברת לנו בקורס, וגם פעם אחת להשתתף כמייצגת, ואני חושבת שזה, כמובן שעד שלא חווים את זה בגוף, אתה כאילו לא זה, ואולי אחר כך אני גם מספר על הסינכרון שהיה בין התפקיד שאני הצגתי גם לבין מה שאני חווה בחיים האישיים שלי, ואיפה זה התחבר, כי זה הגיע מכיוון ממש מעניין. אבל בא לי שרגע נדבר על מה זה השדה הזה שאנחנו מחזיקים ביחד, אולי גם בתוך הקונסטלציה וגם בחיים בכלל, ואיך עולה לי ממש המילה תהודה, כאילו התהודה והאדוות של כל נדבך בסיפור משפיע אחד על השני, ואיך אנשים יודעים במרכאות, איך, ולא במרכאות. שאלת את שאלת השאלות עכשיו. כן. כן, איך אנשים יודעים או מרגישים בגוף שלהם, אנשים שהם לא מכירים, שלא נמצאים בחדר. זה מה שאת שואלת בעצם. אני יכולה לענות על השאלה הזו בכל מיני שפות. אפשר לענות עליה בשפה פסיכולוגית, אפשר לענות עליה בשפה רוחנית, אפשר לענות עליה בשפה פיזיקלית, ואפשר לענות עליה גם בשפה אנרגטית. יש מלא שפות. בא לי את כל השפות. כמה זמן יש לנו? הקונסטלציה עצמה לא מתעסקת בלמה. אני חושבת שבין השאר, מכיוון שלשבטי הזולו זה משהו שהוא נורא מובן, זה חלק מהתרבות שלהם. כשתרבות חיה בתוך הטבע ומחוברת אליו, אז
משהו באדם מאוד מחובר אל מה שהוא נמצא באינטראקציה איתו. אנשים שחיים בטבע והם הרבה יותר, הם חלק, הגוף שלהם בעצם הוא חלק מהטבע. זו תפיסה שהיום בחברה שאנחנו חיים בה קשה להבין, אבל את יודעת, מכירה את זה בטח שמי שחי, הבדואים במדבר, הם יודעים, הם מרגישים לפני שגשם מגיע, הם שומעים למרחוק, הם מרגישים את הרחש של האדמה, החושים שלהם יותר מחוברים למה שקורה. אנחנו הרבה שנות ציוויליזציה לפני התרבות של 200 שנה האחרונות, חיינו ככה. ויש לנו את החושים האלו בגוף. אז בהכוונה נכונה ובהנחיה נכונה, שהיא בעיקר, ופה הפוקוסינג הוא מהותי, של ללכת להרגיש את הגוף, לרדת קומה מהמיינד לגוף, ולהסכים להיות בקשר, ולהסכים להרגיש, בפשטות אנשים נכנסים לזה מאוד מהר. זה קל. זה התנועה הכי טבעית לנו. אנחנו רק צריכים להסכים. וכשנמצאים במרחב כזה, זה גם נותן לנו השראה. כשאחרים לידינו עושים את זה, התנועה של החיקוי היא התנועה האנושית הראשונה. התינוק מחייך לאמא שלו כשהיא מחייכת אליו. תינוקות שלא מחייכים אליהם לא מחייכים בגיל 4 שבועות. אז יש איזו מסה אנרגטית של השדה שעוזרת לנו להיכנס ולהרגיש את עצמנו. כשקבוצה של אנשים עושה את זה ביחד, יש לזה כוח בלתי רגיל. אז בעצם אנחנו מחזיקים סוג של מרחב אנרגטי שבו אנחנו מחוברים אחד לשני, כל אחד גם לשושלת שלו וגם למרחב וכל מה שכל אחד מביא איתו, ואז כל אחד נזכר, כאילו בתפקיד שלו בתוך הקונסטלציה ובאינטליגנציה שלו. היית מתארת את זה ככה? קודם כל, אני לא יודעת מה זה להחזיק מרחב אנרגטי. אני לא בדיוק יודעת מה זה אומר, זאת אומרת, אני יודעת מה זה אומר לי, אבל זה מילים שמנסות לתאר חוויה, והיא יכולה להיות עם פרשנויות או תחושות שונות אצל כל אחד. אני חושבת שבפשטות, בני אדם כל הזמן מרגישים אחד את השנייה, הם פשוט לא מפנים את תשומת הלב לשם. להיכנס למרחב שעושה את זה באופן מודע, זה נורא מרגש. זה כמו לחזור להיזכר במשהו שהוא הכי אינטואיטיבי לנו, ילדים עושים את זה כל הזמן, ילדים מרגישים כל הזמן את מי שנמצא סביבם, וזה לחזור למשהו ראשוני כזה, שאנחנו רק צריכים להרשות לעצמנו, ואז אנחנו מרגישים עוד פעם אחד. אנחנו חיים בתקופה שהלכנו כל כך והתרחקנו, ואנחנו יש איזו התרחבות של הקוטביות והקצוות, וכל אחד מאיתנו בתוך הסקאלה הזו מרגיש אולי לבד, או את האינדיבידואליות יותר מאשר אתה ביחד, אני אגיד. ולחזור למרחב כזה, שבמשך 1.5 שעה זה מה שהוא עושה, אנשים יוצאים עם חוויית ריפוי ותקווה. כל פעם מחדש אני רואה את זה, זה מדהים. בגלל זה אני חושבת שזה לא סתם שקונסטלציה ככה ממש, כזה מתפוצצת, כאילו, מקבלת הכרה, אני חושבת שהיא רפואה חשובה ממש בזמנים האלו. אני מתחברת. מעניינת מה את חושבת, אני חוויתי את זה גם כחוויה קצת מציפה, את העובדה הזאת שפתאום אני מרגישה מלא שדות, וכזה מתעורר בי כעס, כאב, דחייה, כאילו הרגשתי הרבה מנעד של רגשות, אני גם מחשיבה את עצמי כאישה די רגישה, אז מעניין אותי איך את חווה את זה, כי מצד אחד כשאני נמצאת במקום שיש בו הרבה שדות אנרגטיים והרבה אנשים, אני ממש מסתובבת עם טורמלין שחור, כי כאילו אני ממש מרגישה שאני חייבת רגע לשמור על המרחב האנרגטי שלי, אחרת אני כאילו סופגת מלא ואני חוזרת מוטשת ועם כזה כאב ראש. מצד שני פה המטרה שלנו היא ההפך, היא כאילו לא לסגור את השדה שלי, אלא לאפשר לו כמו להתערבב במארג הזה, המשותף. אז מעניין אותי איך את חווה את זה גם כאישה רגישה, ואיך אפשר, זה ממש אפילו אני אגיד מה שמנע ממני ללכת עוד פעם כמייצגת, כי אמרתי וואו, זו חוויה כזאת של it's overwhelming טיפה. כן.
אז בתור אדם רגיש מאוד, הגעתי ככה לעולם, הייתי ילדה רגישה מאוד, אני עדיין אדם מרגיש מאוד, אני חושבת וכל החיים יש לי איזה דיאלוג עם זה, כי מן הסתם אני בתוך איזו נטייה לחוויה של הצפה, ואני ממש מרגישה שקונסטלציה הצילה אותי. כי התודעה שלי היום ערה לזה שאני מושפעת מהשדה שנמצא סביבי הרבה יותר. זאת אומרת שכשאני חווה משהו, אני יודעת שהוא לא בהכרח שלי. הוא יכול להיות קשור לזה שמי שנמצא איתי עכשיו משליך עליי משהו, או שאני מרגישה אותו בכלל. אבל התרגול של כניסה ויציאה מייצוגים מלמד להבין שאני יכולה לקחת צעד אחורה ולצאת מהשדה. אם אני לא ערה לזה, אני לא ערה לזה שיש כל הזמן שדה סביבי, אני לא יכולה לעשות כלום עם זה. אני רק שבויה בתוך החוויה של חוסר אונים, וניסיון להבין מה אני מרגישה, ואם זה שלי או לא שלי. אבל לאנשים רגישים מאוד, שלמדו אצלי, הם ממש מדווחים על זה, שזה סידר להם את העולם. בחוויה חד פעמית זה באמת יכול להיות מציף, אבל עושים 2-3 קונסטלציות, מתחילים להבין את העניין. העניין הוא שאני יכול בדמיון לקחת צעד אחורה מהשדה, ולצאת ולהתבונן בו. ההבדל בין להיות מושפע מהשדה, לבין להיות בחוויית המתבונן, זה ההבדל בין המקום שבו אני מופעל, לבין המקום שאני יכול לקחת אחריות, ולשמור על עצמי, ולבדוק איך אני פועל ביחס למה שהמציאות מביאה מולי כרגע. מעניין, נקודת מבט מעניינת. אני אשמח שנדבר אולי על איזה שאלות או נקודות התבוננות, מי שמאזין לנו יכול אפילו להתחיל עם עצמו, בשביל להתחיל לחקור מה הנאמנויות המשפחתיות שלי, או איזה העברות בין דוריות נמצאות במרחב שלי, אם יש איזה שהם שאלות שאת ממליצה לשאול, או כל דבר שאנחנו יכולות עוד לתת בו עוד קצת עומק בהקשר הזה של העברות בין דוריות, כי נגענו זה ממש קצת בהתחלה, ואני חושבת שזה כן משהו משמעותי שהייתי רוצה שמי שמאזין לנו יוכל רגע גם לקחת ולחקור בתוכו. אז אני אתן דוגמה עליי. אני, למשל, מסע חיי לגבי זוגיות, הוא כזה שאני מסתכלת על הדפוסים החוזרים בתוך מערכות היחסים הזוגיות שלי. כשאני מסתכלת, אני מגלה שיש לי נטייה להביא איזשהו תפקיד בתוך מערכת זוגית. זוגיות זה גם מערכת. התפקיד שאני מביאה זה תפקיד של לקחת אחריות, להיות המבוגר האחראי, לטפל, להיות כזה הורה, להיות אימא. נמאס לי קצת מהתפקיד הזה. אני יכולה לשייך את זה לכל מיני דברים שקרו לי בחיים, והרצון שלי שתהיה לי שליטה בתוך קשר, מן הסתם גם הפגיעה המינית שלי בילדות, אבל אם אני מסתכלת קונסטלטיבית, אז אני יכולה לראות את זה גם בדמויות הנשיות במשפחה שלי. זה לא התחיל אצלי. זה אצל אמא שלי וזה אצל סבתא שלי. וכשאני מסתכלת אחורה ואני רואה את המקור של מאיפה שזה התחיל, אני יכולה להתחיל לעשות עבודה עם הדבר הזה שהוא לא שלי, ולהסתכל על התמונה הרחבה. אז קודם כל השאלה הראשונה זה איפה הדפוסים שאני רוצה לשנות נמצאים עוד במשפחה שלי. וכשאני עושה את זה, אז אני יכולה להתחיל לזמן לתוך חיי, ואני שמה פה גם תפילה בהקשר הזה, של לזמן אל תוך חיי בן זוג שיהיה בגובה העיניים שלי, ואני אהיה בגובה העיניים שלו. אני לא רוצה להיות לא ילדה ולא אימא של אף אחד. זה למשל מאוד obvious, אבל זה יכול לראות גם אחרת. למשל, נגיד, אני אתן דוגמה על, אם נלך על התמה של זוגיות, אז הייתה לי מישהי פעם שהגיעה עם עניין של רצון למצוא זוגיות, קושי ביצירת זוגיות, והלכנו אחורה וראינו שהייתה לה במשפחה, בשושלת, היו תאומים קרה שם איזה קונפליקט ונהיה נתק ביניהם. ובעצם
הזוגיות הזאת של תאומים, שהיא לא זוגיות, זה תאומות, אבל היא סוג של זוגיות ראשונה בחיים, השפיע עליה בעברה הבין-דורית, זאת אומרת, זה יכול לשנות צורה, אוקיי? אירועים כמו הגירה, עזיבה של תרבות, כל הדור הזה של כור היתוך של שנות ה-50 וה-60 בישראל, שהחליפו להם את השמות, שהם בעצם ציפו מהם לשכוח או להתעלם מהשורשים שלהם ולפתח תרבות, שפה, מנהגים אחרים. זה יצר קרע בחוויית השייכות שלהם. כל מיני דברים כאלו שהם לאו דווקא obvious, צריך לחפש את זה וצריך להכיר מה יכול לשבת על מה, אבל זה אני מנסה לקצר לימודים של שנה לתוך כמה משפטים. לגמרי. יש עוד שאלות שהם יכולים להתחיל לשאול את עצמם, נגיד זה מזכיר לי את השאלות ששאלת בקורס, שאלת אותנו נגיד איזה תפקידים לקחנו במערכת המשפחתית שגדלנו, או עם איזה ערכים אני מזוהה שקיימים במערכת המשפחתית שלי, לאיזה תחושות או דפוסים אני נאמנה, שזה מה שנתת לנו עכשיו, נכון. בצורה כזאת או אחרת. אז ברגע שאנחנו מסתכלים על השאלות האלה, מה יכול להתחיל להתעורר ולנוע בתוך השדה הזה באמת, בחוויה שלך? כן, למשל, אני אתן עוד דוגמה, מישהי שהיא פעילת שלום, והיא אקטיביסטית, והיא כל הזמן חייבת להיות בעשייה, וכשהלכנו אחורה, אז ראינו שאבא שלה גם היה כזה, גדלה בתוך בית כזה, אבל בעצם זה יושב על טראומה, שאחורה בשושלת היה חוסר אונים אל מול רדיפה של יהודים באירופה. אז צריך שוב להסתכל על זה בהקשר הזה. אפשר לשאול את עצמנו איזה ערכים, במקרה הזה למשל הערך היה להיות בעשייה עבור אחרים. זה הפתרון לטראומה. אם אני חייבת להיות בעשייה עבור אחרים, ואני לא יכולה לנוח למשל, אז זה ישפיע על זה שאני, קשה לי להתמסר בתוך קשר, קשה לי להיות פסיבית, קשה לי להיות חלשה, קשה לי להיות פגיעה, כן? אז יש איזשהו being של משהו פגוע, רדוף, נרדף, שחווה שם חוסר אונים, שהפך להיות משהו שחייב להיות בדואינג. אז הדברים יכולים לקבל גם היפוך. אז לשאול את עצמנו איזה ערכים אנחנו מקדשים בחיים האישיים שלנו, מאיפה הם נולדו, מי עוד במערכת המשפחתית שלנו מחזיק בערכים האלו, ואולי גם מי מחזיק בערכים אחרים. אז הרבה פעמים אנחנו מייצגים יותר מחלק אחד. יש בי חלק תוקפני ויש בי חלק קורבני, ואני מייצגת את הקונפליקט, או שאני יכולה להיות מזוהה רק עם חלק אחד בפיצול. אז נורא מעניין לשאול את השאלות האלו, ואז לראות, ללכת כמה אחורה שמכירים את הסיפור, ולפעמים זה גם ללכת אינטואיטיבית, ולפעמים זה ללכת קולקטיבית, לסיפורי עם, דת, תרבות. מרתק. מעניין אותי, כי אני מגיעה מעולמות של עבודה עם דמיון מודרך, מה בעינייך החשיבות של השימוש ממש בייצוגים כחלק מהריפוי? זאת אומרת, למשל בתהליכים שאני מעבירה, אנחנו יכולות להיזכר בחיים קודמים, ושם לעשות איזשהו תהליך של ריפוי, של החזרת משקל או מטען לשושלת, ולמי שככה סחבנו את זה ממנו, אבל אני חושבת שיש כאילו עוד איזשהו רובד נוסף שעבודה עם ייצוגים מביאה, ומעניין אותי איך את רואה את זה ומה זה לדעתך. ואם חייב לעבוד עם ייצוגים כדי להחזיר את חייב, כאילו זו מילה מאוד גדולה, אבל איך בראייה שלך את חובה את זה? כן. אנחנו עובדים לא רק עם ייצוגים, אנחנו עובדים בקונסטלציה גם עם ערכת בדים כזו, שמניחים על הרצפה, ואז האדם, כשאני עובד בקליניקה למשל, האדם שעובד עובר מייצוג לייצוג וחווה בגוף שלו כל אחד מהייצוגים, ויש לזה גם הרבה ערך. יש משהו בעיניי, אני נורא אוהבת לעבוד עם קבוצות, בשנים האחרונות יותר ויותר, יש משהו בדבר הזה שאת יושבת ואת צופה באנשים אחרים מחזיקים את הנושא שלך. מישהו אחר מייצג אותך. יש אולי 10 או 15 או 20 איש במרחב, ודיברנו קודם על הצפה ועל רגישות, אז במקום זה שהכל בגוף שלי, ואני לא יודעת איך להחזיק את כל הדבר הגדול הזה, ואיך
איך להכיל את כל זה, אז יש הרבה גופים בחדר, וכל אחד מכיל חלק. וזה קל להם להכיל, כי זה לאו דווקא שלהם, ולפעמים זה נורא כיף לשחק מישהו אחר. זה מוציא חלקים שאני לא אבטא דווקא בהכרח בחיי היום-יום. פתאום לשחק את המשוגעת, או הפרועה, או הילדה. זה נורא מעברר את האישיות. אז זה כיף לאנשים, ולפעמים זה מפרק מהם כעס שהם לא היו מבטאים אף פעם. ועבורי, האלמנט הזה של הרחקה, לשבת ולהסתכל בזה, כשהם מחזיקים לי את זה, אוי, אני יכולה רגע להרפות, וזה שם, ואני יכולה לראות את זה מבחוץ בפרספקטיבה, יש בזה ריפוי כל כך חזק, שזה mind blowing, זה באמת, אנשים יוצאים מסשנים עם תחושה, זה פידבק שחוזר על עצמו, יש שני פידבקים שחוזרים על עצמם. אחד, זה הרגשנו שהיינו על מדיסין מבלי שלקחנו שום דבר. וגם שזה מרגיש לפעמים שזה פורם תהליכים שיכול לקחת שנות טיפול לפורם אותם. בסשן אחד. וזה בעיניי קשור לזה שיש כוח קבוצה, ויש הרבה גופים שמכילים נושא של אדם אחד. זה כמו לקחת כוס מים שעולה על גדותיה, ולחלק אותה להרבה כוסות, כל אחד יש לו קצת. ואז אפשר להיות עם זה. הנה, נשמנו עוד פעם. מדהים, נשמנו עוד פעם, כן. אתה רק עושה לי חשק לבוא גם להיות מייצגת, וגם לא תוכל לבחר נושא, יש כל כך הרבה דברים שמרתק לעבוד עליהם בעבודה כזאת, אז זה יכול להיות באמת מעניין, אבל זה לגמרי עושה חשק. אנחנו מתקרבות ממש לסיום. אולי תספרי את מה שאת חווית? מה שאני חוויתי. יאללה, האמת שהלכתי לסשן שפשוט זה היה מדהים, כאילו פשוט הרגשתי, הסתכלתי על הנושא הזה, דיבר על כאילו איזושהי התנגדות מול בן זוג, לשחרר את ההתנגדות שם או משהו כזה, ואיך שקראתי את זה אמרתי כאילו, אני חושבת שאני צריכה ללכת להיות שם, זה היה תקופה שקצת היה בינינו יותר חיכוכים, והרגשתי שכאילו זיהיתי בתוכי חלק שלא מתמסר עד הסוף לזוגיות שלי, וזה היה מרתק לראות, כי כאילו באתי וישר רציתי כזה להבין, אוקיי, למה אני כאן? כאילו, מה, יהיה בינינו מכנה משותף, היא תביא סיפור שדומה לשלי, אני אבין משהו דרך הזה שלה, ואני הצגתי בכלל איזושהי סבתא כאילו בתוך הקונסטלציה הזאת, וממש בסוף כאילו כל הנקודות התחברו, זה היה זה, ממש, אני אנסה לעשות את זה בלי להיכנס לפרטים כאילו אישיים, אבל ממש הייתי בכעס אל מול הדמות של הגבר שם, על זה שהוא בחר במדינה וללכת להילחם על פני הבית, והוא השאיר אותה לבד, והוא גם זה היה כאילו עם צבא רוסיה, ובעלי גם רוסי, וכאילו זה, וממש בכיתי שם, כאילו, ובכיתי שם בכי שהוא הרגיש גם שלי וגם לא שלי, קצת כמו מה שאמרת, כאילו גם הייתי כזה, רגע, אני הורסת, אני מכניסה לפה רגש שהוא אולי שלי, אבל כזה פשוט נתתי לזה רגע להיות, וזה היה מרתק, כי גם הדמות הזאת של הגבר, היא עוררה בי כל כך הרבה כעס, וזה כאילו גם חשף אותי לאיזשהו כזה כעס שאני סוחבת אל מול הזכרי, בכללי, גם בתוכי, גם מחוצה לי וכולי, אבל גם זה היה ממש מרתק לראות כאילו באיזה אופן יש בי את הכעס הזה על זה שכאילו הוא הלך והוא בחר במדינה, גם לא מרחוב, בחר באיזשהו אופן במדינה, ובבית הייתה חוויה של נשארתי לבד, שזה בגדול מה שחוויתי בשנתיים האלה של המלחמה שבה לי יש צבא, שכאילו זה בסוף רגע המדינה והמצב והדברים הם נמצאים רגע לפני הכל, והצרכים שלי ושל המשפחה הם חשובים לו מאוד, הוא איש מדהים, אבל כאילו בהסתכלות הקולקטיבית הוא מאוד היה נאמן לרגע למה שצריך לעשות, כי זה כזה מבחינתו צו השעה. אז זה היה ממש מרתק בעיניי לראות את הרבדים מכאן לשם. עברתי עוד הרבה דברים בתוך הדבר הזה, אל מול הזוגיות ואל מול המשקעים האלה, אבל אני כן יכולה להרגיש שמשהו זז, ואני גם מרגישה שהוא הרבה יותר בוחר בבית היום, שזה מעניין עכשיו, כשאני חושבת את זה, גם סיפרתי איך שהוא משחרר, אז כנראה שזה גם איזשהו חלק מתוך מערך של בחירות ודברים שזזים. זה באמת מרתק לראות את האופן שבו דברים משפיעים, ולנתק היגיון, כאילו ממש לבוא לזה בצורה פתוחה וסקרנית, וזה כאילו, זה ממש, הנקודות התחברו לי רק בסוף הסשן, אבל הייתי כזה, מה הסיכוי, כאילו, מטורף. מה הסיכוי שתבחרי לייצג משהו שהוא הכי רלוונטי בחייך כרגע? ממש. זה מדהים, זה כל פעם מדהים אותי
מחדש, 15 שנה, אני לא מצליחה להירגע מהדבר הזה. זה מחזיר את האמונה שיש איזשהו סדר, שאין מקריות, שיש משמעות להיותנו כאן, באופן עמוק. ממש, זה מרגש ממש. אני מתה על הסינכרונים האלה, זה הדבר הכי מרגש בעולם בעיניי. כן. יש לך משהו נוסף שהיית רוצה להגיד לפני שאנחנו מסיימות? אני אגיד שאני מלמדת את הדבר הזה, יש לי בית ספר שנקרא בית ספר עוגן, ואפשר לבוא שנת לימודים שהיא מסע עומק אל עצמנו, ואפשר להיכנס לתוכנית ההסמכה למי שרוצה להשתמש בזה ברמה הטיפולית, ויש לי קבוצת וואטסאפ שבה אפשר, קבוצת וואטסאפ שקטה, שבה אני מפרסמת מתי יש סשנים, ואפשר לבוא לייצג או לצפות ללא תשלום, רק בסבלנות, כי יש הרבה אנשים שרוצים להיכנס לתוך כל סשן, ואנחנו מנסים כל פעם לתת הזדמנות לאחרים, כי המקום מוגבל. אז אני מזמינה את כל מי ששומע ומשהו ננגע בו, להיכנס לאתר שלי, ושם אפשר לקבל לינק, גם לקבוצה השקטה, וגם לקרוא על הלימודים, ויש ניוזלטר. אנחנו נשים את כל הכישורים בתחתית, כדי שיהיה להם הכי קל למצוא, ועשית לי חשק, עכשיו שאנחנו התקרבנו גיאוגרפית, אני אראה איזה סשן קורה לי, ואני אגיע שוב להיות מייצגת, זה באמת חוויה ממש עוצמתית, וזה היה מרתק, וזה מרגיש כאילו, יכלנו לדבר על זה שעות, זה עולם ומלואו, נראה לי כל אחד מהנושאים שנגענו. עם איזה מסר היית רוצה לשלוח את המאזינים שלנו לסיכום? אני חושבת שהכי חשוב לי לבקש מאנשים שיבינו שהם חלק ממערכת רחבה יותר, והמערכת הזו חיה, היא חיה בנו, ואנחנו הרבה פועלים מתוכה ולא מודעים לזה. ואם אנחנו רוצים להיחלץ מהמצב המדיני, פוליטי, שנקלענו אליו, רק להתחיל להתבונן עם מה אנחנו מזדהים, ואיך הוא קשור לחוויות גם האישיות שלנו, אבל גם המשפחתיות שלנו, של השושלות שלנו. האם יש קשר בין מה שאני מרגישה עכשיו, בין מה שאני מאמינה, בין מה שאני חושבת, לבין דברים, לא רק שקרו לי, אלא קרו בדורות הקודמים. אני חושבת שזו שאלה נורא חשובה, נורא חשובה. וואו, חזק. תודה רבה נוגה. תודה ניצן, היה לי עונג. אז אם אנחנו רוצים לסכם את הפרק הנפלא הזה עם נוגה, הנה כמה דברים ששווה להתבונן בהם. קודם כל, איך אנחנו יוצרים שייכות למשפחה שלנו, לא מתוך שותפות בטראומה, אלא מתוך עצם זה שאנחנו שייכים בתוך המשפחה. הרבה פעמים אנחנו מזוהים יתר על המידה עם כאב או עם טראומה, רק מתוך הצורך להרגיש שייכים, ואנחנו לא חייבים להיות במקום הזה. הקונסטלציה מלמדת אותנו שאנחנו יכולים לקחת צעד אחורה ולצאת מהשדה גם בחיים האמיתיים, ואם אנחנו מרגישים מוצפים או מזוהים יתר על המידה עם כל מיני השלכות או דברים שקורים בתוכנו, זאת תזכורת שאנחנו יכולים ממש להיות בבחירה במקום הזה. אנחנו רוצים להתבונן איפה הדפוסים שאנחנו רוצים לשנות נמצאים במשפחה שלנו, איזה ערכים שלנו נמצאים במערכת המשפחתית שלנו, ואנחנו אולי מחזיקים את זה רק מתוך איזושהי הזדהות. להתבונן האם יש איזשהם תפקידים שלקחנו במערכת המשפחתית שבה גדלנו, האם הזדהנו יתר על המידה עם צד מסוים, או נשארנו נאמנים לו, ואולי באיזשהו אופן זה כבר מגביל אותנו ולא משרת אותנו. וברגע שאנחנו מתבוננים בכל הדברים האלה, אנחנו יכולים לבוא ולהתחיל לנוע מתוך אחריות, מתוך מודעות ומתוך בחירה, ולא מתוך משהו שבא ומשפיע עלינו. עולם קונסטלציה הוא עולם גדול, וזו הזמנה ללכת ולהעמיק פנימה בתוכו. אז תודה רבה שהאזנתם. אם התוכן הזה נגע בכם, אנחנו ממש נשמח שתשתפו אותו ברשתות החברתיות, עם אנשים שאתם אוהבים, כל דבר שיאפשר לו להגיע לעוד אוזניים נוספות שצריכות לשמוע אותו, ואנחנו נתראה בפרק הבא.